שער שולח את הכדור שלו. הכדור מגיע לטועה לרגל שמאל, וטועה מהקורה שער! איזה גול של טועה! איזו התקפה משובחת של הפועל תל אביב! כבר בדקה השנייה של המשחק. ראיתי את זה, ראיתי בשניות הראשונות שהפועל תל אביב פתחה חדה יותר. מכבי חיפה עוד לא התחילה את המשחק, היא בידה שני כדורים, קצת שעננה. אבל זהבי, תראה את הצ'יפ של זהבי. הראש, איזה צ'יפ איזה של כדור, זהבי. איזה כדור. וסיומת אדירה של טועמה. הוא בועט לתוך השער. כולם יודעים, זה בתוך השער הולך. הנה, שתובת 2-0. צירה מצוין של דודוביץ'. יריב קטן. מעלה זה להרחבה. נגיחה טובה מאוד של חמד. נימן קורא את זה, אבל זו הייתה נגיחה עוצמתית ויפה. אחד חלוץ מרכזי מצוין, טוב חמד. מסתכל בשעון ומסיים את המחצית הראשונה. הפועל תל אביב ביתרון של שער, בדקה השנייה, סלים טועמה. הנה פרנסמן, מה הם חושבים? שוב טוטו, שולח שמאלה את הכדור הזה. הנה הכדור של סער, סער! מחטיא את ההזדמנות. מה קורה למכבי חיפה? הולך על ביתה לשער, ואני אמה ראשון וגם שני. טועמה בועט. כדור טוב, ושער! לא. איזו נגיחה. נטועה, היא נטועה, היא נטועה מה? זה נגדו שלו. מה זה? מה זה? איזה אבא זה לא נורא כך בביתה הזו. חכם מאוד, חכם מאוד. היה דודוביץ' מטר בחוץ. הבונקר האדום כבר בתוך הרחבה כולו. הנה גול. הנה דמות, והכדור בחוץ. איזה הצלה של גול, מי זה שם על הרצפה? אבוטבול, מציל גול. ברגע האחרון, בשנייה האחרונה, תראה את אבוטבול. אבוטבול מציל של גול. השניות האחרונות של המשחק הזה, שהוכרע בדקה השנייה שלו. אנחנו בתוספת של התוספת. כשהיה לחיפה, לא תהיה שמחה כל כך. ומאיר לוי מסיים את המשחק. הפועל תל אביב זוכה בגביע המדינה. ב-2011. פעם שיעית מאז הקמת המדינה. זה לקח שתי דקות בלבד כדי לסיים את העניין. זה לקח בונקר מלא ביתר הזמן, עם כמה ניסיונות פה ושם של הפועל לצאת להתקפות מתפרצות. חיפה לא הצליחה לשבור את קו ההגנה הזה. תשמע, לסיכום העניין, הפועל תל אביב שיחקה היום כדורגל כמו שהיא תכננה לשחק, לבוא, לעשות הגנה חזקה, לצאת למתקפות מתפרצות. למזלה הרב, היא הפקיעה גול בדקה השנייה, ואז היא התגוננה כל המשחק. בהרבה דקות היא ירדה לבונקר רציני. זה הולך ומשתפר משנה לשנה, כן? אבל זה לוקח זמן. עוד 15-20 שנה נהיה כמו כולם. הקהל פה על הרגליים. רק הקהל האדום, כי כל אוהדי מכבי חיפה כבר על כביש החוף. גוטמן ווליד בדיר מניפים את גביע המדינה בעונת 2010-2011. כדורגל גדול לא היה, אבל ערב יפה היה. ערב יפה מאוד, תמיד גמר גביע זה הערב הכי יפה שיש לנו בכדורגל הישראלי. יאמר לזכות האוהדים, מילאו פה את האצטדיון, היה פה אווירה יוצאת מן הכלל. משחק לא ענק, אבל אתה יודע את מי זה מעניין. הפועל תל אביב עם שער של סלים טועמה בדקה השנייה של המשחק, זוכה בגביע המדינה.